האם מכירת נחלה הינה עוד עסקת נדל"ן? אם נסתכל, נראה שהיקף העסקאות שנעשות במכירה של משקים חקלאיים במדינת ישראל הינה מצומצמת ביותר. בוודאי כשמשווים את זה להיקף העסקאות שנעשה במגזר העירוני. אם כן, מה הסיבה שכל כך ממעטים לבצע עסקאות, ואם כבר מבצעים אותם, מדובר בעסקאות שנעשות בתוך המשפחה בהעברה ללא תמורה, פחות ופחות עסקאות של מכירה של נחלות. מה הסיבה לכך? נראה שהסיבה היא בעיקר היקף המיסוי הגבוה שחל כאשר מוכרים נחלה. בתום ביצוע עסקת מכירת נחלה, עשוי המוכר למצוא את עצמו כאשר חלק נכבד מאוד מהתמורה מועבר לרשויות המס. המיסים העיקריים שיש במכירת נחלה הם בעצם דמי הסכמה שמועברים לרשות מקרקעי ישראל, מס שבח שמועבר לרשות המיסים, מע"מ, מס ערך מוסף, בעיקר על הרכיב החקלאי של הנחלה, ולאחרונה גם היטל השבחה, תשלום שמועבר למועצה האזורית. אם נסכום את כל המיסים ביחד, נגיע עד לכדי 45% מס, שזה היקף אדיר של מס שמוטל על מוכרי נחלה. היקף המס האדיר זו בעצם הסיבה שבאמת רבים נמנעים מלבצע עסקאות של מכירת הנחלה לצדדי ג', ולפעמים אפילו מעדיפים למכור את הנחלה או להעביר את הזכויות בה לבני המשפחה, לקרובים או למנות אולי בן ממשיך, ובלבד שלא לשלם את נטל המס הכבד ביותר שמוטל עליהם במכירת נחלה. דווקא בשל העובדה שמדובר בעסקאות מאוד מאוד ייחודיות שקשה להשוות אותם אחת לשנייה, אינה דומה נחלה במושב שנמצאת במרכז המושב לנחלה שנמצאת בפאתי המושב, או גם המבנים שבנויים על כל נחלה ונחלה. ולכן אפשר לערער, להגיש השגות ולהתנגד לשומות שמוגשות על ידי הרשויות השונות. רבים אינם מודעים לכך שניתן להפחית בצורה מאוד מאוד משמעותית את נטל המס הכבד שמוטל על מוכרי נחלה. בעיקר כאשר ניגשים לעריכת ההסכם על ידי עורכי דין שמכירים ובקיאים בדיני המגזר החקלאי ובדיני המיסוי בפרט. תכנון מס נכון וחוקי וליווי של העסקה כבר מהשלבים ההתחלתיים שלה על ידי עורכי דין שבקיא בתחום המגזר החקלאי ודיני האגודות השיתופיות יכול להפחית מאות אלפי שקלים בנטל המס שמוטל על מוכרי נחלה.